2017 היא שנה קטלנית לנשים. כבר מתחילת השנה נרצחו 24 נשים, מספר גבוה מהממוצע השנתי בישראל. לאחר הרצח האחרון, פרויקט תזכור שמוקדש להנצחת נשים שנרצחו, ארגן הפגנות זעם בתל אביב ובירושלים. אתמול נרצחה היבה מנאה ממג'דל כרום, מאיר האולפנים, ששמונה כדורים בגוף שלה ורצח אותה על המקום. לפני כן נערה בת 19 ברמלה, לפני כן גם קרובת משפחה שלי בלוד, ביפו. כל שני וחמישי שומעים על עוד רצח של אישה ולא עושים כלום. הגורמים לתופעה זה התפיסה של אישה כרכוש. וברגע שהרכוש הזה מספיק לא מתפקד כמו שאנחנו, כמו שהיינו רוצים מהם, לא עושה את התפקיד שלו כאישה טובה או משהו כזה, אז אפשר לשבור אותו. אפשר לשבור אותו, אפשר להחליף אותו, אפשר להשליך אותו. זה אותו מנגנון שמתיר לצורך הדוגמה כל אלימות מינית ומגדרית אחרת. זה לא מקרה פרטי ועצוב, כי למרות כמו שרוצים שנחשב, אף רצח לא עומד לגופו. לא מדובר פה במקרים פרטניים של רצח על רקע רומנטי. לא מדובר פה במקרים פרטניים של רצח על כבוד המשפחה. מדובר פה ברצח סיסטמי של 22 נשים במדינת ישראל. כשמדובר ברצח של שתי נשים בחודש, זה לא טעות, לא מדיניות. זה לא טעות. המדינה צריכה קודם כל, בתור מדינה, לשים תקציבים למקומות הנכונים בשביל לנסות לצמצם את התופעה הזאת של האלימות. זה מתחיל, והמדינה היא אחראית על החינוך, וזה מתחיל בחינוך. הרוצח הוא תוצאה, הוא תוצר של המדינה הזאת, של כל האלימות שמסביב. אנחנו כל צועקים ביחד, איפה השוטרים? השוטרים לא מזמן הם רצחו בדם קר נער ביפו, ורצחו אותו מהגב, וזה מדיניות. אז אני כן מאשימה את המדינה.